ברשות מורנו הראשון לציון, הרב הראשי וראש אבות בתי הדין בירושלים עיר הקודש. חכמים ורבנים גדולים מאוד בתורה וביראה. אבל זה, אור העולם, זה ביטוי מיוחד כזה. שנה שלמה עברה ולא ידענו אל מה ירמזון הדברים. אבל תדעו, צדיקים, השכינה מדברת בתוך גורנם. יוצא כל מיני ביטויים שפתאום מתבררים. אתם יודעים, מוריי ורבותיי, מה כתוב במדרש? ירושלים אורו של עולם. במדרש פרשת וישלח יש תואר לעיר ירושלים, שירושלים היא אור העולם. מה פירוש ירושלים אור העולם? ירושלים מהירה כל כך? תיסעו לפריז פעם, תנחתו בלילה ותראו שהיא עיר האורות, כולה מלאה אורות. אבל ירושלים לא... ירושלים אורו של עולם, פירושו של דבר שהיא מרכז העולם, ממנה תצא תורה ואורה לכל העולם. חוץ ממה שבדרך הטבע, ירושלים נמצאת באמצע העולם, בין אפריקה, אירופה ואסיה. ירושלים הרי ממצעת את שלושת היבשות האלה. אמריקה הייתה הרי מחוברת, נפרדה במהלך ההיסטוריה. חוץ ממה שירושלים באמצע, גם האור של התורה שבוקע מירושלים, הוא האור שמזריח את העולם. כאשר אמר רבנו הגדול, מאור עינינו רוח אפנו, אור העולם, נתפסו הדברים בשמיים, ירושלים היא אור העולם. הנה זכה מעלת הראשון לציון מורנו ורבנו, אור העולם, להיות רב במקום שהוא אורו של עולם. ומירושלים תצא תורה, כמו שכתוב בפסוק, מירושלים יאיר אורו ויזרח. הקדוש ברוך הוא יאיר כוכב מעלתו, ודברי תורתו יתפזרו בכל מקום ומקום, בכל הארצות, בכל היבשות. ירום ונישא וגבה עד מאוד, עד 120, לאו אחי עד עוד 8 שנים כבר יבוא משיח צדקנו, יבוא לקבל את רבה של ירושלים, ולאו אחי. שכינה עם המילוי בגימטריה ירושלים. עוד פעם? שכינה עם המילוי בגימטריה ירושלים. רבותיי, השיעור היום נקבע לעילוי נשמתו הזכה והטהרה של צדיק יסוד העולם, הקים עולה של תורה באשדוד, רבי שמעון כהן, שהקים מוסדות והרביץ תורה ונלקח בעודנו באיבו. תהיה נשמתו צרורה וצרחיים. רבי שמעון כהן בן עיסא תיבדל לחיים, אמו עוד בחיים. באמת היה צער גדול, ועכשיו זה הזמן שלו עליו השלום. כל השיעור אנחנו מקדישים אותו לעילוי נשמתו. אנחנו גם נבקש מהקדוש ברוך הוא שירחם על החולים. בעוונות הרבים, כי הנה אויביך שהם נשאו ראש האויבים האלה, מבית ומחוץ. שהשם ייתן רפואה שלמה ליהודה גליק בן שרי בן, שם יושיע אותו, וגם רפואה שלמה בחיים נתן בן רבי שלום מסס וג'מילה, אינה רפנה, וכל החולים, השם ירפא אותנו. רק רציתי לומר, מתוך הצער ומתוך התפילות שאנחנו מתפללים, בפרט על ביהודה הגליק שככה עשו לו, אני לא מכיר אותו, אבל אדם שאוהב את הארץ ואוהב את העולם, וככה באו הגויים, אבל עלול חס ושלום להתשתש איזה דבר הלכה, כי יש אנשים שאומרים כוונתם לטובה, אבל הם לא צודקים. לעלות להר הבית זה איסור גמור. לא ניתן לטשטש, אנחנו מתפללים עליהם, אוהבים אותם, אבל ההלכה זה הלכה, זה שני עניינים. מה שקרה זה לא חס ושלום, אנחנו לא תולים חלילה, אבל זה בעוונות, זה הפשעים של הפושעים הרוצחים האלה. הקדוש ברוך הוא ישיב להם גמולם על ראשם ירצו, ייפול עליהם אימת אבק. אבל יחד עם זה, שלא נטשטש את ההלכה. מי לנו גדול, מרן רבנו עובדיה, פסק בפירוש לאסור.
הגאון הרב אלישיב פסק לזה, כל גדולי הדור, כל גדולי הדור. מורי ורבי, הגאון הגדול ביעקב ניסן רוזנטל, שלום, אמר לי, הוא ירושלמי, נולד כאן, הם דורות על גבי דורות מתלמידי הגר"א. ואמר לי שהיו מקומות שהיו נכנסים יודעים, היו יודעים אליהם מסורת. אז אני אמרתי לפניו, אמרתי לו היום, אם אנחנו נבוא לומר מסורת, קודם כל אין היום מי שזוכר. ועוד אם נתיר, הם הרי מתירים גם בלי הגבלה, ועוברים על כרת רחמנא ליצלן. על כן, חלילה וחס, אין להתיר לעלות להר הבית. הטענה שאומרים שאנחנו מפקירים את הר הבית, איננה הטענה. מי שמר על הר הבית? 2000 שנה אנחנו בגלות. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו כבקרת רועה עדרו. זה לא השמירה, אם ההלכה אומרת שלא, לא. אנחנו שומרים על כל ישראל, שומרים על ירושלים. שאלו שלא מירושלים. השתהיו אבייך, שאלו, צריכה שאלה, צריכה שלום, צריכה תפילה. אנחנו מתפללים גם, ודאי, מתפללים על ירושלים. מה עיקרו של ירושלים? הר הבית. ועיקרו של הר הבית אבן השתייה, ששם אהרון היה עומד. זה עומד עד היום. שם מקומו. והוא שומר עלינו, אנחנו צריכים לשמור עליו, על הר הבית. שם שומר עלינו ועל כל זה. מי עמד לנו? זה התורה והקדושה. אנחנו נשמור מצוות השם. למה אנחנו אוהבים את ישראל? וזה אהבה של איזה רצון פרטי שלנו? לא. אנחנו אוהבים את זה כי בחר השם בציון. יבא למושב לו. והבטיח אותה לאבותינו הקדושים. ונתנה לנו, השתבח שם. אנחנו אוהבים את השם, אוהבים את ישראל, אוהבים את התורה. אבל אם אותה התורה, אותו קודשה ברכו, עושה לנו להיכנס, זה אהבתנו האמיתית. בזה רבה אנחנו מראים שאהבתנו לארץ היא לא רק באה מאיזה טעמים כמו שהם לא תורניים, רק מתוך שאנחנו רוצים להיות לאומיים ולהיות שיהיה לנו מולדת. לא, אנחנו אוהבים את הארץ כי השם ציווה, כי שם ציווה השם את הברכה, כי השם בחר אותה, כי השם נתן לנו אותה. נאהב אותה ונמשיך לאהוב אותה בכל ליבנו ובכל נפשנו ונתפלל עליה, אבל אדרבה, נשמור את ההלכות שלה ולא יעבור. ראיתי צורך להקדים, כי מרוב הצער שיש לנו על משקע שהשם ייתן לו רפואה שלמה רצון יחזק אותו, עלולים להתשתש הדבר. אז צריך לדעת כל דבר על דגלו ועל מקומו כפי שלו. לא נטשטש את הדברים. נחזור לדברי רבנו. במסילת ישרים אנחנו בפרק י"א עדיין. בספר הזה זה עמוד עין א', לפני מדפסות אחרת. עוד בעניין זנות הפה והאוזן. דהיינו, הדיבור ודברי הזנות או השמיעה לדברים האלה. רבותיי, הרב כאן כתב דברים קשים, כי השמיעה והדיבור בדברים האלה מטמאים את הלב ואת השם. הלימודים האלה, מצד אחד אין לסמוך על כך לומר השם לעצמו. השם מוכן חס ושלום חלילה להחריב הכל אם אין תורה ומצוות. מאידך אדם לא יתייאש, כלומר מה יעזור שאני אלמד, ומה יעזור אם אנחנו כמה אנשים חיים מצוות, רוב העולם עושה כך וכך, איננו החיה לבדו והציל את העולם. אדם לא יתייאש. ממשיך עליו ואומר פה, מסביר לנו דברים נפלאים וטבעיים. הקדוש ברוך הוא כשרואה אדם שובר את ליבו מהצער שעשה עבירה, הוא התרשל בלימוד תורה, הוא התרשל בתפילה, וליבו עליו דווי, כואב לו ונשבר ליבו בקרבו, אלוקים, אפילו אלוקים שידין, חבל אותו ונשבר לו.
או הסברתי את זה בדרך על פי המשנה בכלים, הוא בא בגמרא בכמה מקומות. כל הכלים יורדים לטומאה על ידי מחשבה, ואינם עולים מטומאה אלא על ידי מעשה. כל הכלים, מתי הכלים מקבל טומאה? כשהגמר את עשייתו של הכלי. כלי שלא גמר אותו עוד לא מקבל. עוד אין לו דין של כלי גמור. אם הוא חשב בדעתו לסיים את הכלי, אז הוא כבר נקרא כלי גמור. מחשבה מספיק. יורדים לטומאה על ידי מחשבה. ואם אחר כך רוצה לשנות מחשבתו, זה לא מוציא אותו מהטומאה. אינם עולים מטומאה על ידי מחשבה. צריך לעשה. אם נטמא גמרנו. מה מעשה? צריך טבילה במקווה. אבל יש כלי שגם טבילה לא עוזרת לו. כלי חרס. כלי חרס לא עוזר בכלל. שבירתו, טהרתו. אם נטמא, אפילו שגמר אותו רק במחשבה, חשב שגמור, אבל יש לו בתחיבור, ונטמא, גמרנו, צריך לשבור אותו. אמרתי, הלב של אדם הוא כלי. הלב של אדם הוא כלי גדול, הוא כלי שמקבל. מי יכול לקבל קדושה וטהרה, ויתקדש, ויתטהר, ויתעלה? ויכול גם לקבל טומאה, רחמנא ליצלן. ואז כשהלב נטמא הוא נותן דם, לכל רמ"ח איברים שסגידים, הכל, הדם הזה כולו מזרים דם טמא בכל איבריו, הכל נטמא, רחמנא ליצלן. הכל טמא, הוא שולח הטומאה, ולא תטורו אחרי לבבכם. אם תרים בענייני טומאה, הכל נטמא. ואיך נטמא הלב הזה? כמו הכלים, על ידי מחשבה. יורדים לטומאה על ידי מחשבה, הרהורי עבירה קשים מעבירה. על ידי מחשבה והרהור הוא כבר נטמא. עכשיו אם הוא רוצה לטהר אותו, זה כמו כלי חרס. לא מועיל לו אפילו טבילה, אלא שבירתו, טהרתו. זה הפשט. לב נשבר ונתקה, ונתקה בארמית זה ונטהר, כמו אוויר הדחיה. על ידי שנשבר ונתקה, אז הוא נטהר. באה לו טהרה, על ידי אותה שבירה של שם. אדם צריך להיזהר שלא יטמא את ליבו, כי קשה מאוד לטהר. זה מאוד צריך לשבור את הלב. והשבירה באה על ידי הרבה התבוננות, והרבה שבירה שהשם מעיד עליה. אז אלוקים, מידת הדין לא תבזה. כבר נטהר, גם מידת הדין מקבלת אותו. בעניין המחשבה כבר אמרו תחילת הברייתא שלנו, ונשמרת מכל דבר רע, שלא יערער אדם ביום, ויבוא לידי טומאה בלילה. ואמרו עוד, הרהורי עבירה קשים מעבירה. ומקרא מלא הוא, תועבת אדוני מחשבות רע. כפשוטו, מחשבה רעה, תועבת השם. זה ממש מוריד אותו לטומאה. יורדים לטומאה על ידי מחשבה. והנה דיברנו משני גופי עבירות חמורות שבני אדם קרובים להיכשל בענפיהם. מפני רובם של הענפים ברוב נטיית ליבו של אדם את אהבתו עליהם. אבל הסברנו שתי נקודות שהלב מתאווה עליהם, וגם שהם ענפים רבים ושולטים כמעט בכל החושים של האדם, וכך האדם נמשך ובקלות, והם דקים בעיני אדם, נראים כאילו זה לא עובר עבירה, הוא לא עושה מעשה. אבל הם קשים מאוד מאוד, ומביאים את האדם, וכמו שיש לפעמים, יש איזה רעל, יש רעלים, מה שאומרים לו, אם יאכל דבר פירוני מזיק לבריאות. אם יאכל, אבל זה מתי, עד שיאכל מזה, כך וכך, מה שאומרים, הסוכר הרבה, זה לא טוב, זה נכון. כל הרופאים מסכים. אדם ממעט,
אבל בשביל שעשר מגיע סוכה צריך לאכול איזה 20-30 שנה, הרבה סוכר. כמה סוכר אכל 20-30 שנה? אולי איזה 500 קילו, אולי כמה טונות. ואז יש לפעמים רעל שהוא, פעם היה לנו מעשה במושב מגדים. אני זוכר אחרי הפסח, בא אליי מסכן יהודי אחד בוכה. היו לו פרות חולבות, פרה חולבת עולה הרבה, כל יום נותנת שפע עצום. מה קרה? חשבתי חס ושלום. אמר לי, עוד הוסיף, אמר, קרה לו אסון. מה יש? מה קרה? אמר לי, קם בבוקר 7 פרות מתות. ויש עוד 2 מפרכסות כבר. הלכתי איתו לראות ולעודד אותו. ובא גם רופא וטרינר חשוב. הוא לקח אחת הפרות והתחיל, פתח את המעיים והתחיל לחפש. שאלתי אותו, מה אתה מחפש? אמר לי, תכף, אם אני אצליח למצוא, אתה תלמד דבר כזה. אמרתי אותו, והוא מחפש, אנחנו מדברים, צעק, הנה, מצאתי, מה מצאת? חשבנו מצא איזה חרב, או איזה חנית, או איזה מוקש, הביא חתיכה של איזה עשב בחוש יריים. הוא ישב עם מגדלת מחפש, ככה, מפורר. אמר לי זה, מה זה? הוא אומר, זה הרעל הכי מסוכן. הוא אומר, בימי קדם, המרגלים כשהולכים לרגל, הם לוקחים איתם איזה סמים בתוך איזה חומר אחר בין השיניים. שאם תופסים אותו ולא רוצה שיענו אותו ככה, היה רק בולע את זה תוך דקה, פחות מדקה. הוא אומר, זה פה כנראה גדל, איזה עלה. היה איזה עלה, הוא הרג את כל השבע פרות, וזה מיד, הוא אומר, אין, אפילו פרה ענקית, אפילו פיל, אפילו אדם הכי גיבור, אין. מה אני רוצה לומר? יש דברים שבשביל שיהרגו, בשביל שיעשו, צריך... יש דברים שרק קצת. אדם אומר, מה, רק שמעתי. כן, אבל מה שמעת? שמעת הרעל הכי מסוכן שחודר לנפש של אדם. רק שמעת. רק דיברתי. רק ראיתי. הצערה אומר לו, זה ככה קצת. אין קצת ונרבה, זה רעל מסוכן. זה רעל שחודר והורס את הכל. לא משאיר כלום. מה זה רק שמעתי? מה זה רק ראיתי? צריך לדעת את הדברים. זה רעל ממש. ולהעמיד את הדברים, לחזק את עצמנו, כולנו, בדברים האלה. לא לתת להם, להתגבר עליהם. נאמר כמה מילים על הפרשה. ויאמר השם אל אברהם, לך מארצך ומולדתך ואת אביך את הארץ, שאני שמעתי אותו בזמנו לפני בשם ממורי ורבי, ויקום ניסה בזאת הראשון. ומאז אני משנן אותו, צריך ללמוד את זה, לשים אותו מול העיניים. שאנחנו תלמידי אברהם מביאמר השם אליו. איך הוא מקיים את מעבר השם. תלמיד לחזור. ולשים מול העיניים. ובעזרת השם, אנחנו מתחילים, כמו שאמרנו שעבר את החורף, אנחנו עדיין, הלילה מתחילים את הלומתן. התחלנו את הלומתן, שטוב השם. אז אנחנו מבקשים, תזל קטל אמרתי, תאש טל, ויש מטר, ויש משיב הרוח, ויש מוריד הגשם. ואמרנו, אם אדם רוצה לנשב ברוחניות, צריך להוריד מהגשמיות. אז אם צריך לעבוד על הדברים, להתעלות, לא להישאר, לא להסתפק במועט. להתעלות ולהתעלות. ואם שומעים שיש צרות, עוד יותר להתחזק. אם שומעים שיש איזו בעיה, עוד להוסיף בתורה. לא למעט, הולך ומוסיף. ובעזרת השם יתברך, ישראל נושע בשם ישועת עולמים. אמן ואמן. סמנת לרעך, אמרת לחוסים על בן אדם. טוב שם משמן טוב ויוממן כימדו, מרחם על כל בריאותיו. ויחוס יחמוד ורחם על נפש ורוח ושעות. של החכם השלם,
ירא אלוהים בשר מרע, כבוד הרב רבי שמעון כהן בן חיסא, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, ברחמה ולחם עליו, יחמול עליו, וחצי ימין יעמידהו, נפשו בטוב תלין, וזרעו ירש הארץ, זכותו תעמוד, אשתו, לימו, כל המשפחה וכל ישראל. ונאמר אמן.